שלום לכולן, מעניינים. אז אני עושה את הסרטון הזה בעצם כי הרבה מכן שאלו אותי מתי אני עושה את ההגרלה. זוכרות שהיה פרק על חידון עם כל מיני שאלות, והבטחתי שהזוכה בהגרלה תקבל פרס. אתם שומעים את הציפורים? זה מהמם, אחר כך אני אראה לכם גם. לא, לא רואים אותם אבל. אבל זה מקסים. אז הבטחתי שאני עושה הגרלה, והזוכה בהגרלה מקבלת ערכת יצירה. ועוד לא עשיתי את ההגרלה, לכן אני עושה את הסרטון הזה. אני עושה את ההגרלה ביום שלישי הבא, אוקיי? אני ארשום בתגובות, אוקיי? אני אסתכל לבדוק מה התאריך, ואני ארשום לכם בתגובות מה התאריך. בעצם בעוד שבוע אני עושה את ההגרלה. כל הבנות שענו תשובות נכונות נכנסות להגרלה. לא מי שענתה על חלק, מי שענתה על חצי, ומי שיש לה שתי טעויות, שלוש טעויות, טעות. אני לצערי לא אוכל להכניס אתכם, זה לא יפר. אז אני מכניסה רק בנות שענו על הכל נכון. הצעתי היום לבנות שפגשתי. אם אתם לא יודעות תשובה לשאלה, תיכנסו לסרטון, תראו אותו, תבדקו מה התשובה. ואז תענו בוודאות את התשובות נכונות. אוקיי? אני סומכת עליכם. אז ביום רביעי הבא, בשעה 2, אני אפרסם את ההגרלה. כן, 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 אני אצלם אותה. אתם תראו אותי עושה את ההגרלה, אתם תראו מי הזוכה שלנו. והיא תקבל את ערכת היצירה המקסימה, שגם אותה אני אראה בפרק הבא של מחול במכחול. אז שיהיה לכם בהצלחה. אתם מוזמנות להיכנס בחזרה לחידון, להבין על מה אני מדברת. לחידון שחגגנו את החודש לערוץ. ולענות על התשובות בתגובות, ולא לכתוב לי תשובה, תשובה, תשובה. די, ציפורים, אני חושבת שאתם משתלטות על הקול שלי. חמודה, אני מצלמת. משהו קורה שם למעלה. אז, וואו, חשבתי שיהיה לי פה שקט בטבע. אז זהו, אז יש לכם שבוע שלם לעבוד על התשובות. אני מחכה לתשובות שלכם, תיכנסו לחידון, תראו את השאלות, ובהצלחה לכולן, להתראות. וואי וואי, מה קורה פה? בואו ננסה לצלם לכם רגע. מה קורה פה בשמיים? מהמם, נכון? באתי לטבע שיהיה לי קצת שקט. השתלטו לי על הצילום הציפורים האלה. ביי יוש! רגע, שכחתי לספר לכם משהו. היום בבוקר, אם אתם ראיתם את הסרטון של טרמבלולו, ששומעים, שאני ליצנית, ששומעים ברקע טרס, אז היום בבוקר ראיתי את הטרס. ואפילו הספקתי לצלם אותו. אז אני אראה לכם את הטרס. זה סרטון אחר, אבל אני אערוך את זה, אתם תכף תראו את זה. בסדר? להתראות! שלום לטווס, אומייגאד. אי אפשר לא לצלם, אי אפשר לא לצלם. שלום לך טווס. מה שלומך? איפה אתה? הנה, יואו זה מהמם. היי. יואו זה יופי. מי שעדיין לא נרשם או נרשמה לערוץ זה בדיוק הזמן, אתם מוזמנים ללחוץ על הפעמון ולהיות מנויים בערוץ שלי. בקרוב עוד המון פרקים חדשים. להתראות.